היי חברים, קרחן ליקריץ'. האמת זה קרחן שחור שיש לו את הצבעים האלה, שזה נחש מדהים ונוח. האמת שלא גילו אותו כל כך הרבה בארץ המגדלים, אבל הוא נחש מדהים וחברותי מאוד, ויש לו את הצבעים האלה של לבן עם שפריץ אפור, נקרא קרחן ליקריץ'. מדהים, דווקא השנה יש לנו צאצאים שלו, ומי שמעניין אותו לגדל נחש מעניין, תהיו איתי בקשר. מדהים.